אז מה קורה חברים? הגעתם כאן לעוד סרטון בערוץ שלי, והיום אני עומד לשחק בקונטרול אירופה. זה משחק די נפוץ בערוץ שלי, אבל במיוחד סטיל הבריינרוט. יש לי בערך 4 סרטונים. אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק ענק לסרטון ובואו נתחיל. לה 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 צ'י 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 צ'קן סיבלה פלו לא יודע, יש לי בעיה עכשיו. איפה אני? הצילו! שנייה. הלו. יופי, הסתדר למחשב. לא נראה לי בואו נחליף. לא יודע מה הייתה הבעיה שלי. רגע, מה? בואו נחליף שרת. הנה, החליף. מה זה? אוקיי, גם הלהיט הזה הגיע היום של הנה, קונטרולר. בא לי להגיע לעולם. העולם. הנה. קונטרול אירופה. ככה נראית יבשת אירופה. שאפו. וואו, שאפו על המדינה שלי. אני בקרב. רגע, מה?
וויל. לא חשוב, בואו נחליף. חברים, סליחה על הרעש ברקע, חבר'ה. צא כבר. כן. יופי. בואו נעבור הנה. עוד מעט יהיה איבנט באבולוציית הבריינרוט. הלו, הנה. הנה אבולוציית הבריינרוטים. כן, אני פעם שיחקתי במשחק הזה. אל תשאלו למה. סתם כי היה לי משעמם והייתי במשתמש הזה, אז זה שעמם, אז שיחקתי. הצילו, הצילו, אני מת. ג'ינגל ברנד. יופי, אלו פטים הרבה יותר טובים. מה זה לא איבן? מיום, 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 מיום. 25 מעקות. ביי ביי. Oh my god. הם יהלומים החינם? אני חוזר לעולם הקודם. חברים, אם בא לכם שאני אחשוף את הפנים, בואו ננסה להגיע ל100,000 סאבים, ובואו ננסה להגיע ל10 לייקים. כן, הקהל שלי קטן, יש לי רק 14 סאבים. בואו ננסה להגיע ל10 לייקים, אני יודע שאתם יכולים לעשות את זה. יואו, זה קשה. עוד מעט אתם תראו שיש לי באמת רק 14 סאבים, ואני מעלה סרטונים כל יום. כל יום. אתם מאמינים? כל יום ואני לא מקבל סאבים. בואו ננסה להגיע ל100,000. Ballerina cappuccina. בלרינה קפוצ'ינה. וואי, איך זה לא מתאים לי להיות בלרינה קפוצ'ינה בתור ריקו.
הכי נפוץ. אבל כמה הוא... וואלה. בלרינה קפוצ'ינו. מי. Ballerina cappuccino. Mi. באמת. Ballerina cappuccino. Mi. יאללה ביי ביי זאב חמוד. תודה על הטלפון. ספוקי. הלו אמא? מה העניינים? בסדר. אתה זוכר שיש לך אנגלית? כן. התיק מוכן? אתה מאורגן לאנגלית? ביי. אני רק מקווה שנהניתם מהסרטון. אל תשכחו להירשם לערוץ, לתת לייק ענק לסרטון ויאללה ביי.